היום אנחנו נאמר מסכת גיטין דף עין א', זה הדף לערב תשעה באב. בגלל שזה תשעה באב מחר, אני אעלה מיד אחרי השיעור הזה, אני אעלה גם את השיעור הבא, וכך אתם יכולים לפני תשעה באב ללמוד את הדף של תשעה באב, כי הדף יומי ממשיך בתשעה באב, למרות שבעצם נוהגים לא ללמוד תורה בתשעה באב. אוקיי, אנחנו נתחיל מאמירה של רב, שמצוטט על ידי רב כהנא. בעצם היינו במשנה ונשתתק ואמרו לו, נכתוב גט לאשתך, ומישהו לא יכול לדבר, ואמרו לו, אתה רוצה שנכתוב גט לאשתך, והוא מהנהן בראשו, אם באמת אנחנו רואים שהוא מבין מה זה כן, כן ולא, לא, ויודע להנהן, כאילו להרכין את ראשו בצורה נכונה, מדויקת, אז אנחנו יכולים להעביר גט. עכשיו אומר רב כהנא בשם רב, אחרי שיכול לדבר מתוך הכתב, אחרי שבעצם יכול לכתוב לנו את מה שהוא רוצה, כותבים ונותנים גט לאשתו. אז הוא יכול לכתוב, כאילו אפשר על פי דבריו, על פי הוראה שלו שהוא כותב, לכתוב ולתת גט לאשתו. Okay, זה נשמע די כמו המשנה, ונגיע נגיע לזה עוד דקה, כאילו מה מחדש אם כך כתוב במשנה. לפני שנעבור הלאה, נקרא ברש"י ונבין את דבריו, okay? וקצת רקע לכל הדף שלנו היום. חירש היה פיקח כשכנסה. רש"י אומר, חייבים לדבר על מי שהיה פיקח בהתחלה, כשהוא כינס אותה, כשהוא התחתן איתה, או קידש אותה, וקידושה קידושים גמורים, ואם כן, הקידושים הם גמורים. הותנם ביבמות, הרי כתוב במסכת יבמות, נתחרש הוא או נשתתה, לא יוציא עולמית. כאילו ביבמות, ונגיע לזה בהמשך הדף, שמי שנתחרש הוא או נשתתה, לא יוציא, סליחה, אם הוא נתחרש או הוא נשתתה, הוא לא יכול לגרש אותה לעד. למה? כי הקידושין היו קידושין ברובד הדאורייתא, כי הוא היה פיקח, והגירושין לא יכולים להיות ברובד הדאורייתא, כי הוא כבר חירש. אנחנו מדברים כאן קודם כל על חירש אליהם, שלפי ההלכה אין בו דעת, ואוקיי, לפי שאין בו כוח בגירושי חירשות להפקיע קידושי חכמה. אוקיי? כאילו אם הקידושין נעשו כמו שצריך, כאילו כששניהם היו פיקחים, כאילו זה או היא או הוא, לא משנה, כאילו, סליחה, שניהם חייבים להיות פיקחים, אם אחד מהם לא, אז זה כבר נישואין דרבנן, אבל אם הנישואין דאורייתא, אין לו דרך. וכאמר רב, אם יכול היה לדבר מתוך הכתב, די יודע לכתוב על הכלל, כתבו נתנו גט לאשתי, אתם פלוני פלוני, מסר להם, פיקח גמור הוא בכותבים ונותנים. כאילו זה שהוא יכול לכתוב מוכיח, אנחנו מדברים על מי שהיה פיקח כשהוא כינס אותה, ואז היה חירש, למרות שכתוב לא יוציא עולמית, הוא כן יכול להציב, הם ממציאים דרך, כן יכול, אם הוא יכול לכתוב את זה, זה מוכיח שיש לו דעת. כן, וזה בעצם אומר שכל מי שחירש שותה, בעצם לא חירש שותה בדרך, ברגע שהוא מוכיח שהיכולת שלו לכתוב מביע את זה שהוא מבין עניין. כן, אז ככה. בפשטות, הוא בעצם אומר, אוקיי, או בואו נגיד את זה, בואו נסתכל בצד השני. הוא לא מדבר על מי שהיה חירש מעיקרו. למה? כי חירש מעיקרו אפילו לא צריך את זה. כי אנחנו נראה את זה בהמשך הגמרא. כשם שהוא נכנס ברמיזה, כך הוא יצא ברמיזה. ומה זה אומר? הוא יכול לרמוז לקידושין, יכול לרמוז לגירושין. כי הכל רק ברובד הדרבנן. הרי אם הוא לא היה פיקח בהתחלה וקידושין לא היה קידושין דאורייתא, אז כשם שהוא נכנס לנישואין, הוא יכול לצאת מנישואין. אז אין אפילו שאלה במישהו היה חרש מההתחלה. ולכן רש"י אומר שדווקא מדובר כאן פיקח, כשכנסה, אחר כך נתחרש, ולמרות שכתוב במשנה שהוא לא יכול להוציא אותה עולמית, הוא כן במקרה שהוא יכול לכתוב את מה שהוא רוצה. וזה מעיד על כך שהוא פיקח, ישמע רש"י. אז אמר רב יוסף. יוסף אומר, לא מבין, מה קרה שלנו? מה אתה לא מבין? תנינה, זה כבר כתוב במשנה שלנו. נשתתק, ואמרו לו, אוקיי, נראה, מה שיהיה לנו עכשיו, שלוש קושיות נגד רב. הראשון זה רב יוסף, נשתתק, ואמרו לו, נכתוב כיד אשתך, והרכים בראשו, והרכים אותו שלושה פעמים. אם אמר לאו לאו, אבל הן הן, הרי לא יכתבו ויתנו, אז הנה זה די פשוט מהמשנה, מה רב מחדש. אז אמר לרבי זירא, אילם כאמרת, שני אילם, כאילו, אתה מדבר על אילם, זה מי שרק לא מדבר, אבל הוא שומע. אז הוא מישהו עם דעת, אבל רב דיבר על מישהו שהוא גם חירש וגם אילם. ודתניא, איך אנחנו יודעים שאילם זה מי שרק לא מדבר, וכאילו שעל זה מדובר? דתניא מדבר ואינו שומע, זהו חירש. שומע ואינו מדבר, זהו אילם. זה פשוט לתת כותרות, אוקיי, כאן זה מבלבל. חירש שמדברים עליו כאן, זה החירש שכן מדבר.
אוקיי? והוא רק לא שומע. זה לא אחרי שמדובר עץ הרע. טיפה מבלבל. וזה כל הבאם, כל הזמן יש בבולים בעניין החרש, כי בדרך כלל החרש יחד עם השוטה בקטן, זה רק מי שאינו מדבר ואינו שומע. כשאנחנו מבינים את רב גם, גם מי שלא יודע לכתוב. אם הוא יודע לכתוב, להביע את דבריו, או אפילו כן שפת הסימנים, אז אולי זה משהו אחר לגמרי. אוקיי? טוב, אז עכשיו, אילם, אז הוא אומר, כן, זה ההגדרות, וזה וזה, הרי הם כפיקחים לכל דבריהם, וכתוב בברייתא הזאת, שהם פיקחים, ולכן זה דווקא מסביר את המשנה. אם הוא מוכיח שהוא פיקח, כאילו שואלים אותו ומרכין ראשו, ובזה הוא מביא שהוא רוצה גט, בתנאי שאנחנו מבינים שהוא באמת התכוון לכך, ולא סתם יש לו מחלה שגורם להרכנת הראש, אז אפשר לתת את הגט. וממה אתה מדבר ואינו שומע זהו חרש, ושומע ואינו מדבר זהו אילם? סתם הגמרא שואלת על הברייתא הזאת, מאיפה הגיעו למושגים האלו. תכתיב, ואני כחרש לא אשמע, וכאילם לא יפתח כלי. זה פסוק מתהילים, ששם רואים, החרש זה למי שלא שומע, האילם זה מי שלא מדבר. והיא בעיתה, מה האפשרות שנייה להבין? קדם ראינה שאיך אנחנו יודעים שאילם זה מי שלא מדבר? כי המילה, האנשים אומרים ברחוב שאילם זה נוטריקון להשתקל מילים. כאילו ששקלנו, כאילו אין לו את המילים, הוא לא רוצה את המילים. אמר רבי זר, רבי זר בעצם ענה על הקושי של יום. רבי יוסף זה לא קשור למשנה, כי המשנה דיברה על אילם, וזה מדבר על חירש אילם. בקטגוריה אחרת לגמרי. עכשיו אומר רבי זר, היא קשי לי, היא קשי לי, אבל אם רוצה קושי, יש לי קושי. דתניא, וכאן אנחנו בקושי השני. אם לא יגיד, זה מישהו שיש יודע עדות, ולא אומר, okay, לא בא לבית דין, ויודעים שהוא יודע עדות, הוא נשבע שהוא לא יודע, וכן, אז ככה. והוא חייב להביא קורבן חטאת. אחת לאילם שאינו יכול להגיד, הרי מי לא כלול בפסוק הזה לא צריך להביא קורבן חטאת, אם לא דיבר על עדות שידע, אז אילם שאינו יכול להגיד, זה מי שלא יכול לדבר, כי כתוב אם לא יגיד. אז המים, היכול להגיד מתוך הכתב, כאילו מה הבעיה? הוא היה יכול לכתוב, כאן עולה שאלה באמת, האם עדות יכול להימסר בכתב? כן, זו שאלה מעניינת, כן? למה לא? נכון, בימים שלנו, כן, זה נראה די מוזר, שלא נאפשר למישהו שלא יכול לדבר ולכתוב את הדברים. אז אמר לה, הבעיה אומר, זה לא קושי. כי זה שמישהו יכול לכתוב, אני רוצה שתביאו גט לאשתי, זה לא אותו דבר, כמו לכתוב עדות. כן, למה? אמר לה, הבעיה, עדות כמה אמרת? שאני עדות, הרחמן אמר, מפיהם ולא מפי כתבם. הרי התורה אמרה, על פי שניים עדים יקום דבר, על פי, כן, צריך להיות בדיבור. עדות זה תמיד, בגמרא זה תמיד מישהו מדבר. וזאת הסיבה שאילם לא כלול בתוך העניין הזה. אבל זה לא קשור למי שרוצה לכתוב משהו, להגיד למישהו אחר לעשות, משהו אחר לגמרי. מת, עכשיו מקשים על התירוץ של הבעיה. באמת, אנחנו נבחין בין עדות לבין ציבור לגרש אישה. הרי כתוב בברייתא, כשם שבודקין אותו לגיטין, כמו שהוא יכול להרכין ראשו ולעניין גיטין, כך בודקין אותו למסעות ומתנות, למסע ומתן, עסקים, לעדויות, הנה כתוב עדויות, הוא יכול להרכין ראשו בעניין עדויות, ולירושו, וגם לענייני ירושה. אז קטן עם יד עדויות, הרי כתוב עדויות, והבאי אמר, אי אפשר להאמין להם לעדויות. אמר רב יוסף, אמרנו מה, אמר רב שש, בעדות אישה דעקיר ברבנה. לא, העדות שם זה לא עדות רגילה, זה עדות אישה שבעלה מת, כדי להתיר אותה להינשא, שאנחנו תמיד מכירים, שם נקבל עדות של מישהו שכתב, אבל באופן כללי לא נקבל. ובכך, דברי הבאי, עומדים. התירוץ שלו לקושי של רבי זרע על רב. הקטן ירושות, אבל עוד קושיות מהברייתא הזאת על הבעיה. הרי כתוב ירושות, מה זה ירושות אם לא עדות על ירושה? לא, אמר רבי אבאו ירושת בנו הבחור. אולי הוא רוצה להגיד, בני הבחור גירש בדיוק כמו שאר הילדים שלי, לא יקבל בשניים, וזה לא עדות, זה סתם הוא מדבר על הדברים שלו. כמו הגן. קטן עם יד למסעות ומתנות, אבל מה זה מסע ומתן? אם לא עדות, מה אליו לאלמה, שהוא מעיד על מסע ומתן בין שני אנשים, כן, ראיתי שאתה קנית את זה מפלוני או משהו כזה. לא, לדידי, לא, אפשר להגיד, מסע ומתן שלו. שהוא עושה מסע ומתן עם מישהו ומסמן לו בשפת הסימנים, וזה מתקבל, כן? כאילו זה תקף. אוקיי, אז כל הקושיות נגד הבעיה נופלים, וסיימנו. הבעיה אומר, הבדל בין עדות לבין שאר דברים, ואז זה יוצא, שעדות הם לא יכולים לעשות בכתיבה, אלא אם כן זה עדות אישה, וגט ודברים שדומים לגט, כמו ציוויים לכתוב גט, הוא כן יכול לעשות על ידי כתיבה. אבל עכשיו אנחנו בקושי שלישי, שבאמת יהיה קשה על רב,
אבל גם נמצא פתרון על דאגה, מתי בה. פרש לא הוכלו בו אחר רמיזותיו, אנחנו במקור תנאי. לא אוכלים לפי רמיזותיו, אחר קפיצותיו, אחר כתב ידו, אלא במטלטלים. אם הוא מוכל מטלטלים בזה, אנחנו נאפשר רמיזות, שפת הסימנים, כאלה דברים, הוא מסמן לנו מה הוא רוצה. אבל לא לגיטין. אבל לא כשמדובר בגט, לא מאפשרים את זה בגט, זה הולך נגד רב, טוטלי. אז מה עונה רב? או הגמרא בשביל רב? תנאי. מחלוקת תנאים. עכשיו נביא מקור תנאים, ששם נראה את הגישה השנייה. דתניא, כתוב, אחרי שכתוב חרש, לא אכלו אחר רמיזותיו וקפיצותיו בגט, אז רשב"ג אומר, אמר שמעון גמליאל, במה דברים אמורים? בחרש מעיקרו. כשאתה אמרת שאי אפשר, זה מישהו שחרש מהלידה. אבל פיקח ונתחרש, הוא כותב והם חותמים. למה זה משנה? חרש מעיקרו, כן, הוא לא יכול, כן, נגיע לזה. דווקא חרש מעיקרו אני אשאיר לדעת. חרש מעיקרו לא יכול לרמז. אבל, זה דווקא בעיה, כי דיברנו שחרש מעיקרו הוא דווקא כן, אבל נגיע לזה. זו השאלה הבאה. אבל פיקח ונתחרש, וזה מה שחשוב לנו, כי זה המקרה שעליו דיבר רב, הוא כותב והם חותמים. אפשר? הנה. אז זה שהבאת מקור תנאים נגדי, זה לא בעיה. כי אני סומך על רשב"ג. עכשיו, שלוש קושיות היה לנו נגד רב, פתרנו את כל הקושיות. אבל עכשיו הבאנו את המקור הזה של רשב"ג, ואנחנו נקשה שתי קושיות על המקור הזה של רשב"ג. אחת, הראשון זה ארוך. בחרש מעיקרו, לא, רגע. חרש מעיקרו, בטוח שהוא יכול לגרש אותה ברמיזו. הרי מה למדנו? כשם שכונסה ברמיזה, כך נוציאה ברמיזה. אני אמרתי לכם את זה מקודם, כאן רואים את זה בפנים. אפשר לגרש, וכן, הוא נכנס בדרבנן, הוא יצא בדרבנן, הכל ברמיזות, ויש לזה רב תוקף מדרבנן, אז מה זה משנה? אז אלא, כנראה, סליחה, היא באשתו החינמי, אם אתם אומרים שזה באשתו, באמת אתם צודקים. הוא באמת כן יכול לגרש ברמיזות, לא זה דיבר רשב"ג. עמדתי ברשב"ג, תחת מה עסקינם ביבימתו. מי שמנסה להתחתן עם יבימתו, אוקיי? סליחה, לגרש את יבימתו. בעצם מה קרה? האח שלו מת, הוא כינס אותה, הוא חרש, הוא כינס אותה לשם ייבום. ועכשיו הוא רוצה לגרש. לא יכול לגרש ברמיזה. כי אנחנו נצטרך להבין מה המצב, כאילו מה המקרה ומה זה. יבימתו ממן, אז הוא חרש. מה המצב של הבעל הראשון, ומה סטטוס, כאילו, הדאורייתא דרבנן, כאילו, יהיה לנו בעיה, כמו שאמרנו, שהגירושין מדאורייתא, הנישואים מדאורייתא והגירושין רק יהיו מדרבנן, ולכן זה לא עובד, אז בואו נראה. יבימתו ממן, אילם עד נפלה למי אחיו חרש, אם היא נפלה ליבום בגלל שהיא הייתה נשואה לאחיו חרש, שניהם היו חרשים. אז מה? כשם שכניסתה ברמיזה, כך יציאתה ברמיזה. אז בעצם, חיוב הקידושין היה מדרבנן. חיוב ייבום רק מדרבנן. הגירושים מדרבנן, אז מה זה משנה, כן? יש להם תוקף מדרבנן, אז זה יעבוד. אלא דנק עולם היחיד פיקה. כנראה, תשובה הראשונה, וזו התשובה שתישאר, היא הייתה נשואה לאחיו שהיה פיקח. הוא מת בלבנים, נישואין היו בתוקף דאורייתא, עכשיו היא נופלת ליבום, מדאורייתא, לאח החרש. אז היבום, כשהוא בקיים יחסים איתה, ייבום דאורייתא, כאילו היא נשואה מדאורייתא. אם כן, כשהוא מנסה לגרש אותה, יש לו יכולת רק מדרבנן, ובגלל זה לא יוכל לגרש אותה. ועל זה דיבר רשב"ג כשהוא אמר, מה שאתם אומרים זה נכון לגבי חרש מעיקר. אפשרות שנייה, וזה טיפה יותר מסובך, ונראה גם קושיות על זה, היא בית אמה לעולם ונפלה לה מאחיו חרש, וגזרה אחיו חרש עד הוא אחיו פיקח. כי הייתה נשואה לה, שני אחים היו חרשים, ועדיין האח לא יכול לגרש אותה, למה? הרי הכל מדרבנן אמור לגרש אותה גם. היבם, אבל מה? אנחנו גוזרים. שמה, אם יש יבם חרש, והוא יכול לעשות גירושין לאשתו כשאח היה חרש, אולי אנשים יחשבו שהוא גם יכול לעשות גירושין ליבמה הזאת כשאחיו היה פיקח, וזה בעיה. אז לכן גזרו החרש, עד הוא הפיקח. גזרו כשאחיו חרש, כאילו הבעל הראשון, שמה נבבר בין המקרה הזה למקרה שאחיו היה פיקח. אז אומרים, היא האחי, אוקיי, יש שתי קושיות על זה, ובסוף אנחנו נדחה את התירוץ הזה. היא האחי, אשתו נמי, אז אולי נגזור על אשתו, שמה יבימתו, כאילו גם מי שחרש, שנשוי לחרשת, אולי גם הוא לא יכול לגרש אותה, בגלל ש, או אפילו מפיתחת,
כי שמא כשהוא פיקח אי אפשר, ואם פיקח נתחרש אז אולי נאסור, או בגלל שאיבימתו אסור אז אולי אסור בכלל, אולי נגזור אשתו משום איבימתו, זה העניין, סליחה אני לא אמרתי את זה נכון, נגזור לאשתו משום המקרה של איבימתו. כאילו אם הוא חירש ויכול לגרש את אשתו, אז אולי נחשוב שאם הוא חירש הוא יכול לגרש גם את היבמה, וזה אמרנו בשום פנים ואופן לא אפשרי. כי השני לא, כי אחד כי זה בעיה, והשני כי זה עתו, אני מחליט פיקח. כאילו בגלל המקרה שכשהכי פיקח, אז לא מאפשרים אפילו אם הכי פירש. אז מה אומרים? לא, יבימתו ויבימתו מחלפה, אשתו ויבימתו לא מחלפה. אנחנו לא מדגים להתחיל ללכת עד כדי כך ולאסור גם אשתו. רק יבימתו, כי יבמה ויבימה אפשר להחליף בין, שוב, הוא חירש ועשה ייבום עם האישה, ובגלל שהכל תלוי בהאם הבעל היה חירש, ואם הבעל היה פיקח הראשון, אפשר להבין שיהיה בו. אבל לא גוזרים על אשתו משום יבימתו. אבל יש קושי שני, שזה בעצם קושי שישאר, ונצטרך לדחות את האפשרות הזאת להבין את דברי רשב"ג, ונחזור רק לזה שרק במקרה שנפלה מאחי פיקח ולא אחי חירש. לא גוזרים חירש עד פיקח, וכאן אנחנו נראה ממשנה מפורשת ביבמות. ומי גזרים על חירש עד פיקח? עוברים עכשיו לעמוד ב', באתנן, הרי כתוב במשנה. שני אחים חירשים, נישאו עם שתי אחיות פיקחות או שתי אחיות חירשות או שתי אחיות אחת פיקח על אחת חירשת. זאת אומרת שתי אחים חירשים, ולא משנה מה המצב של האנשים שלהם. הנשים היו אחיות, כאילו שני אחים התחתנו עם שתי אחיות, לא משנה אם שתי אחיות יהיו פיקחות או חירשות או אחת ואחת, זה לא משנה. או שתי אחיות חירשות או שתי אחריות הן חירשות בכל המצבים האלו, ונשואו לשני אחים, או שהאחים היו פיקחים, או לשני אחים חרשים, או לשני אחים אחד פיקח אחד חרש. לא משנה למי הם היו נשואים, כל עוד בכל אחד מהנישואים האלו יש לנו שתי זוגות, בכל זוג יש לפחות אחד חרש, זה כל העניין. ואז הנישואים דרבנן, ואז גם הייבום יהיה חיוב רק מדרבנן. אז במקרה הזה, בגלל שהכל דרבנן, ובגלל שכשנופלים לייבום יש איסור עריות מדרבנן, מה איסור עריות? הרי כשהאחד טיפול ליבום לשני, הרי כי האחות של האישה שלו, שהוא נשוי לה באופן ברובד הדרבנן. אולי אתם זוכרות את המקרה הזה, המקרים האלה מגיבמות, ושם עושים כל מיני אופציות נוספות, שבעצם יש נישואין דאורייתא לאחד ונישואין דרבנן לשני, ואז זה מסובך יותר. כי עריות לאחד זה דרבנן, כאילו הוא נשוי לה רק מדרבנן, ויש זיקת ייבום מדאורייתא וכל מיני כאלה. אבל זה מאוד פשוט, הכל ברובד הדרבנן, גם החיוב ייבום, גם איסור עריות. עכשיו איסור עריות של אותו רובד של חיוב ייבום, הכל דרבנן, ואז עריות מתגברת על ייבום, והרי אלו פטורות מן החליצה ומן הייבום. אבל כאן החשוב בענייננו, אם היו נוכריות, אם זה שני אחים חרשים, שנשואות לשתי נשים נוכריות, כאילו ושוב, או שהם חרשים, או שאנשים חרשים, לא משנה, בכל זוג יש חרש אחד, יכנוסו, אז הם כן יכולים להתחתן איתם, כי אין איסור עריות של אחות אישה, כי הם לא אחיות. ואם רצו להוציאן, יוציאו. מה כתוב כאן? כל עוד הנישואין היה ברובד הדרבנן, ועכשיו יש ייבום על זה, והייבום זה דרבנן, הרי החרש יכול לגרש את האישה ברובד הדרבנן, למרות שהוא חרש. לא משנה, כן, אם אחיו היה כן כאן, זה לא שאם אחיו היה כאן, אוקיי, המקרה של הפיקח לא כאן, כי הפיקח שלנו זה פיקח שהתחתן עם פיקחה. אבל כאן, בכל המקרים, האח חירש או הנישואין שלו היה דרבנן, כי אשתו הייתה חירש. אז זה לא משנה בעצם, תמיד יש דרבנן כאן ומתירים גירושין, ואין שום גזירה גוזרים שמא במקרה שהנישואין הראשונים כן היו דאורייתא, לא היינו מתירים גירושין, אז אין גזירה. אז לכן אומרים, אלא מחוברתא כדשנין עמיקא. לכן הסברנו סוף סוף את רבן בן גמליאל רק בפירוש הראשון, שמדובר כשהאח היה פיקח והוא חירש ועושה ייבום, אז הוא לא יכול לגרש את האישה. כן? אם הוא חירש מעיקר. עכשיו, עוד דבר רשב"ג. כרגע הבנו שרשב"ג חולק על תנא קמא, בעצם הבאנו את תנא קמא כקושי על הרב, פתרנו שרשב"ג בעצם זה דעה אחרת. אבל אומר רבי יוחנן, משהו שהיה די מובן וקצת קשה להבין למה הוא אומר את זה, חלוקים עליו חברה ראשונה בגמליאל. בעצם יש מחלוקת בנושא הזה.
האם, כן, יש לי בעניין שלנו, נכון? מה אמר רשב"ד? קרח ונתחרש, הוא כותב והם חותמים. נכון? הוא יכול לכתוב את הגט. הוא יכול לכתוב להם לכתוב את הגט. ושראינו, כמו שרב אמר. אז הדבר הזה, מחלוקת תנין. כבר ראינו את זה. אז אמר רבה היה פננה מתנינה. כאילו הוא שואל, למה אתה מחדש את זה? זה די ברור, זה לא רע, אם לא חשבתם שהברייתא, ששם שציטטנו, זה שתי דעות חלוקות. ואולי נראה בהמשך, אפשר להבין את זה, אולי כדעה. אבל גם יש משנה מפורשת במסכת יבמות, גם בסוף המסכת שם, בדף קי"ב, נשתת לא יוציא, נתחרש הוא או נשתתה לא יוציא עולמית. יש שני סוגים של מקרים. אחד זה שהיא הופכת לשוטה, אז הוא לא יכול לגרש אותה, ונראה עוד מעט שזה רק מדרבנן, ורק משום שאנחנו לא רוצים, זה משהו מאוד מעניין, שיהיו שוטות תלויות ברחוב, שאנחנו כאילו שהבעל פשוט זורק אותה לרחוב ומגרש אותה, למרות שבעיקר הדין הוא יכול, כי לא צריך דעת האישה בגט, אבל מה? אנחנו לא רוצים, והיא הגמרא, נראה את זה בהמשך, שלא ינהגו במנהג הכל. לא רוצים נשים, שאנשים יהפכו אותם לזונות, אם היא לא מבינה עניין, יכול להיות שהפכו אותה לזונה. וזה דרך להגן עליה, לאישה כאילו שהייתה נשואה ונשתה. עכשיו, אם הוא נתחרש או נשתתה, הוא הפך למישהו חרש אליהם או שותה, לא יוציא עולמי. אין דרך בכלל להוציא אותה, להוציא אותה מהנישואים, כאילו אין דרך לגרש אותה. עכשיו, וזה ברובד הדאורייתא. מהי עולמית? עכשיו, הבעיה מבין את המילה עולמית, מה זה עולמית? אין שום אופציה, נכון? מה זה אומר? לאו אף אגב יכול לדבר מתוך כתב. זה נשמע אפילו אם הוא לא יכול לכתוב. אז הנה רואים שדברי אלו שחוקים הרשב"ג זה די ברור מהמשנה הזאת, ואם כן, למה רבי יוחנן מחדש לנו את זה? אז יהיו לנו שתי תשובות. אמר רב פאפא, אילד, אז קודם כל הוא מסביר, אילד אשמין רבי יוחנן, האבה מן הרשב"ג גם ליה לפירוש שתמה דתנא קמא הוא דעת. היינו חושבים אולי שכשרשב"ג אמר במה דברים אמורים רק בחירש מעיקרא, אבל בחירש שהיה פיקח ומתחרש, הרי הוא יכול לגרש מפי הפתר, אולי הוא פשוט בא להסביר את דברי תנא קמא ואולי הוא לא באמת חולק עליהם. אם כן, מה עולמית? איך מסבירים כן את המשנה ביבמות של... עכשיו הבנו שזה לא, כאילו המשנה אומרת שהוא לא יכול. אז אף אגב דחזינא ליה דחריף. כאן העולמית זה, הוא לא יכול לגרש בשום פנים ואופן, אפילו אם אנחנו חושבים שאולי יש פה דעת. אבל אם הוא כותב, אז זה משהו אחר. הוא לא כלול בתוך המשנה הזאת. זה אפשרות אחת. אינמי, או אפשר להסביר. כאן אני אוסיף מילים כי המשנה לא, הגמרא לא בדיוק מפרטת. אבל שוב, הדגשתי את זה כשהתחלנו. החלק הראשון זה לא יוציא, כן? לא יוציא. כדאי לו לא לגרש, כן? זה מדרבנן. לא יוציא עולמית, זה אומר זה מדאורייתא. ואז לא יוציא עולמית זה אין שום סיכוי, כאילו אם הוא כותב הוא יכול. זה משהו אחר. אבל אם הוא לא כותב ולא מבין עניין, אז הוא לא יוציא עולמית, וזה בהשוואה לאישה שנשתתה שלא יוציא רק מדרבנן. וזה לפי מה שרבי יצחק אמר, דאמר רבי יצחק, כבר תורה שאותה מתגרשת, מדהביה פיתחת בעל כורחה. מדין תורה אפשר לגרש איתה, כמו שאפשר לגרש אישה, שהיא פיתחת אבל לא רוצה להתגרש, כי הדעת שלה לא רלוונטית. ומה טעם אמרו אינה מתגרשת, שלא ינהגו בה מנהג הפקר. שוב, אני אזכיר לכם, שנשים מתגרשות בעל כורחם רק מדין תורה, וגם מדין החכמים בזמן הגמרא, אבל תקנת רבנו גרשום כבר שינה את זה. אי אפשר לגרש אישה בעל כורחם, אבל בזמן שלהם שהיה נשאר, באמת, אז זה מה שהם אומרים, ששם זה היה משום מנהג הפקר, ולא יוציא עולמית, זה בניגוד לזה, זה באמת דאורייתא. ואז זה לא בא להגיד, אבל אם הוא כותב, כאילו הוא כן יכול להביא אותי. פשוט לא התייחסו לזה באותה משנה, ושוב, ואז כל זה בא להסביר מה? למה רבי יוחנן היה צריך להגיש שבאמת תנא קמא חולקים על רשב"ג? כי אולי היינו חושבים שלא, אבל, כאילו, ולא היינו יכולים ללמוד את זה ממשנה אחרת, אבל רבי יוחנן באמת חושב, כאילו, בסופו של דבר הם כן חולקים על רשב"ג, זה רק שלא היה ברור ממקום אחר. אז בעצם מה שעשינו היום זה די פשוט, למרות שזה קצת מסובך, אבל ראינו שלוש קושיות נגד האמירה הזאת של רב, שמי שאינו, מי שהוא חירש אליהם, יכול לכתוב, אם הוא כותב, בגד אשתי, נותנים את הגט. Okay? אפילו אם הנישואין היו ברובד הדאורייתא, זה עובד. זה משהו די, כן, חדשני כזה שהוא אומר.
אוקיי, למרות שזה לא חדשני, גם רשב"א אמר את זה לפניו. אז בעצם שלוש קושיות, בסוף אומרים, יש מחלוקת תנאים בנושא, אז ניסינו להבין את דברי רשב"א קודם בחלק הראשון שהוא אמר, שחרש שהיה מעיקר הלא יכול, למה הוא לא יכול, הרי הוא כן יכול, ואז הסברנו, מדובר ביבמה, וחלק השני שרבי יוחנן אומר שתנא קמא חולקים עליו, למה זה לא היה ברור מאליו, הרי הסברנו עכשיו למה לא היה ברור מאליו. עכשיו אנחנו נעבור למשנה הבאה. אמרו לו נכתוב גט אשתך, מה אם מישהו נוסע או משהו כזה, הולך למלחמה או נוטה למות, ושואלים אותו, אתה רוצה שנכתוב גט אשתך? ואמר להם כתוב, והוא אומר, כן, תכתבו גט. אמרו לסופר וכתב ולעדים וחתמו, אם הם, העדים האלו, השליחים בעצם, הולכים לסופר ומבקשים שיכתוב גט, והוא כתב ולעדים והם מזמינים עדים וחתמו, אף על פי שכתבו וחתמו ונתנו לו, אפילו ש... כן, בדקו שזה נכתב, וזה נכתם, והביאו חזרה לאיש הזה. וחזר וניתנו לה, והוא בעצמו נותן לה את הגט. הרי הגט בטל, עד שיאמר לסופר כתוב על הילדים חתמו, הרי הוא לא ציווה אותם להזמין מישהו אחר לכתוב גט. זה נשמע כמו דברים שקראנו בעבר, למדנו, ואנחנו גם נעשה סדר כאן, וננסה להבין באיזה שיטה מדברת וזה, ובעצם אומרים, רק כשאומרים, לסופר הוא אמר, אני רוצה שאתה תכתוב, בעדים שאתם תחתמו, רק אז זה עובד. אבל העדים האלו לא יכולים ללכת למישהו אחר, הם בעצם צריכים לכתוב את זה בעצמם ולחתום בעצמם. אז עכשיו הגמרא מניחה משהו מסוים, כדי להבין את המשנה, ואומרת, הרי כתוב כאן כתוב. אז אם כן, הם אומרים, תמה זה לא אמר תנו, הסיבה היא שהם לא אמרו תנו. אבל שהבא לא אמר תנו, האמר תנו נותנים. אבל אם הוא היה אומר תנו גט לאשתי, אז הם כן היו יכולים לתת. וכאילו לכתוב לסופר וכל זה, ואם כן מענה לפי מי זה, רבי מאיר, תאמר מילים הם צריכים לשלח. מה אמר רבי מאיר מקודם? שאם זה בפני בית דין, אם זה שלושה, והם אמרו תנו, אז הם כן יכולים להעביר את, הם כן יכולים להעביר את השליחות הזה למישהו אחר. זה כאילו הוא מינה אותם להיות בתי דין, בית הדין. בית הדין יכולים למנות מישהו אחר. זה הכל רבי מאיר. אבל מה הבעיה להגיד שזה רבי מאיר? וגם מי למסרים לשליח, שבעצם שליח יכול למנות שליח אחר לעשות משהו שציוו אותו במילים בלבד. הם הסיפה, אבל כתוב בסוף. עד שאומר, כאילו זה הגט בטל, עד שאומר לסופר כתוב על הילדים חתומו. אז נשמע, שמה? זה אתן לרבי יוסי, דאמר מי לא ממסרים לשליח. כל הניסוח של המילים האחרונות במשפט הזה, הם שרק אם הוא אמר, הבעל צריך להזמין את הסופר לבד, את העדים לבד, הוא לא יכול למנות שליח להזמין את הסופר, כאילו, או בואו נראה, okay? הוא לא אמר אמרו כאן, הוא רק אמר כתובו, ואם הוא, לא, הוא אמר להם כתובו, והם העבירו למישהו אחר, זה בעיה, כי מילי לא ממסרים לשליח. אז ראי של רבי מאיר בספר רבי יוסי, כאילו זה מדי מוסר, חלק, המשפט, חלק הראשון במשפט זה רבי מאיר, חלק השני זה רבי יוסי. תשובה הראשונה היא פשוטה, אם כן, לא בעיה. ראי של רבי מאיר, ספר רבי יוסי. אוקיי. Okay. יש פיצול. לפעמים זה קורה, כאן זה קצת מוזר, כי זה בעצם אותו משפט. לפעמים זה שני משפטים שונים, קצת מוזר להגיד, ורואים שגם הגמרא לא בדיוק אהבה את זה, והבאי אמר, הוא נותן תירוץ אחר. הוא לרבי מאיר. ואחר במה הסכינה, זה לא אמר תנו. מדובר שאם הוא לא אמר תנו, בעצם זה בדיוק, כאילו, זה בדיוק מה שאמרנו. אם הוא לא אמר תנו, אז בעצם כשכתוב, עד שיאמר לסופר כתוב על העדים חתומו, אלא אם כן הוא אמר תשנו, אם הוא אמר תשנו, אז זה עובד. אז הגמרא אומרת, אבל אם זה באמת העניין שכל החשיבות זה, האם הוא אמר תשנו או לא אמר תשנו, העיקר חסר מן הספר. יחי, עד שיאמר תשנו מבעל איזה, אמור להיות כתוב בסוף, עד שיאמר תשנו, ולא עד שיאמר לסופר כתוב על הידים חתום, כי פירמי מאל, זה לא חייב להיות כך, הוא יכול פשוט להגיד להם, תשנו, ואז הם יכולים להזמין מישהו אחר. אלא אחר במאי הסכינה, זה לא אמר לבית תלת. אולי זה לא היה בפני שלושה, מי אמר שזה שלושה, זאת אומרת, כן הנחתם שזה ככה. אז שוב, יחי, אם זה כל העניין, אם הוא אמר בפני שלושה. עד שיאמר לשלושה מבעלי, זה צריך להיות, עד שיאמר, צריך להיות בתוך המשנה. בסוף המשנה יגידו, הגט בטל עד שיאמר שלושה. הרגע שאומר לשלושה, זה בסדר, הם יכולים להעביר את זה. אז לא אוהבים את התירוץ של הבית, מציעים תירוץ אחר, ובכך הם גם דוחים את הדיוק של המשנה. הדיוק של הגמרא. הגמרא דייקה בהתחלה, שבגלל שכתוב כתובו, זה כתובו ולא תנו. אם תנו, נראה זה עובד. ואז אומרים לא, לא, לא. אלא,
אלא כולה רבי יוסי, הנראה הכל רבי יוסי, ובוא נסביר. והכה במאי עסקינן, מה זה כתובו, כתובו ספציפית, ולא לא תנו, אלא לא אמר אמרו. זוכרים את האמרו? אם הוא לא אמר אמרו לסופר, אז הבעיה. אוקיי? ואז זה בעצם, אם הוא אמר אמרו לסופר, אז הם יכולים. וזה רבי יוסי, רבי יוסי אומר מילה לא ממסרים לשליח. אבל כנראה, וזו תהיה שאלה שלנו עוד שנייה, אולי אתם זוכרות את כל הסוגיה שלמדנו על זה, הם מניחים כרגע, כמו שהניחו בסוגיה שם, שאם הוא אומר, אמרו לסופר ויכתובו, שכן השליח יכול להעביר את זה הלאה, אוקיי? אז קודם מקשים, אבל מקשים שתי קושיות. אחד, איך יד שאומר אמרו בבעלי, אז אם כל עניין שעד שהוא יגיד אמרו, שוב, המשנה הייתה צריכה לסיים עם, הגט בטל עד שהוא אומר אמרו. אם הוא אמרו לסופר, אז הם כן יכולים להזמין את הסופר לעשות. ודבר נוסף ועוד, מי מודה רבי יוסי בו אומר אמרו, אתם זוכרות את זה. הוכחנו, זו הייתה הוכחה ארוכה, ולא נתחיל את זה היום, כי זה ממש בשיח הדף, והעניין הזה כאילו באמת נסיים באמצע המשפט, וגם כבר ראינו את כל הסוגיה הזאת. הוא אומר, מי אומר שרבי יוסי מודה באמרו? גם רבי יוסי לא מסכים, שאם הוא אומר אמרו לסופר, אי אפשר להם להזמין סופר. הבעל צריך להזמין את הסופר בעצמו. Okay, וזה משום התקלה שראינו, ונגיע לזה בהמשך. צטטים את המשנה בדף פ"ז, ונגיע לכל זה בהמשך. זה ראינו נראה לי בדף ס"ז. איפה זה היה? בואו נראה. כן, ס"ו עמוד ב'. אוקיי? שם ראינו את כל הסוגיה הזאת, ס"ו עמוד ב' מוצאי עמוד א', על שבעצם בסוף הוכחנו שרבי יוסי באמת אומר, ואומר אם הוא גם אי אפשר להזמין את הסופר, ואז המשנה לא מסתדרת לפי דברה. Okay, אולי תזכרו ששם אמרנו שמוע שסובר כרבי יוסי בעניין מילי לא ממסרים לשלח, דווקא לא הסכים בעניין הזה וחשב נגד רבי יוסי, שאומר אם הוא דווקא כן עובד, אבל רבי יוסי בעצמו לא חשב כך. ואת זה אנחנו נוכיח מחר. אז שיהיה יום טוב לכולם, ובצום מועיל, ושוב אני אעלה את השיעור לתשעה באב בהמשך. כאילו בעוד קצת זמן אחרי שזה עולה. להתראות.